היום יש פגישה ראשונה בין הילדים מבית ספר איקסל לתלמידים מאפולה במטרה לקרב ביניהם. הילדים מאוד מאוד התרגשו לקראת היום, האמת גם אנחנו. יש כאן דבר מאוד יפה, יש כאן למידה שיתופית דרך החוויה המשותפת. התלמידים בעצם לומדים ביחד ונהפכים לקבוצה אחת ולומדים שילדים הם ילדים ונערים הם נערים בכל העולם ואנחנו אחד. המטרה של המפגש הראשון של הבוקר הוא להפשיר את הקרח, בעיקר את כל המתחים שהילדים באו איתם מהבית, לנסות למתן, כדי שהם יהיו משוחררים להמשך המפגש. מצפה מהמפגש שהוא יקרב בין הערבים לבין היהודים. להכיר אחד את השני לעומק. ושנתחבר. הגזענות תרד. أنا بفكر إنه هذا اللقاء رح يقربنا أكثر من اليهود، إنه يعطينا صورة حلوة إنه كيف رح نتعامل معهم. برأيي إنه هذا الموضوع كثير مهم، بالنسبة لي يكون في إشي مترابط بين لغتين وبين نوعين من البلاد. أنا بفكر إنه بهالمشروع رح يكون إشي كثير حلو، ورح يتم تعارف بين لغتين، ورح يكون إشي كثير حلو بهالمشروع. تيلاديم مأود نينيم. וכבר החליפו כתובות וטלפונים ביניהם. התרומה העיקרית בפרויקט הזה, שהוצאנו אותו לפעולה כמו שצריך, זה הדחיפה והליווי של השגרירות האמריקאית. אני מקווה לעוד הרבה שיתופי פעולה, כי באמת אנחנו צריכים הרבה ליווי בעידה, בפן הזה, ושנצא לדרך הזהב ודרך המלך. This is one of many projects that we do that are like this, and we feel that they're so important to really bring the two communities together so that we have a true shared society in Israel that will make Israel a stronger place in the future.